צריכה זיין די זגולה המיצס והשלימה תקף, ומיד מיד מדלי פירושים האמורים, ואיד ואיקר מיד ממש תקף ומיד ממש גאולה בגשמיס וגאולה בפשטוס, ננף מאמר בזבוי ואימס זה, ומזוגת הנה זה משיח בו, ומסכומן די זזמן בכל הקיצו, ולנו נשך נאופר האמורים, ובפרט נשיא דירנו, ובפרט עלי נשומס בגוף מנזי ממשיך, און כן הפסיק ועדרה בהיסופה, נמחה יספון הנשום הבריא בגוף בורי, כמדובר כמה פעמים, ומסבר תכת ודמון צפי בעלי סחסנדלס, אשר תשע על הבס אילו מייבלו. Ayro bakhaye yemiye